אוקיי. פרונט דאבל בייספס, משולש מלפנים. אוקיי. עכשיו ידיים שוב פעם. איזה ידיים? ככה. בדיוק, סייד צ'סט, חזה מהצד. אוקיי, גב. עם ידיים, כן. אוקיי, משולש מאחור. בטן ברגל. אוקיי. תחיל. פרונט דאבל בייספ. אוקיי. חזה מיד, פרונט לאט ספרד, משולש מלפנים. אוקיי. תוציא יותר טוב את המשולש, לא מוציא. יפה. סייד צ'סט, חזה מהצד. כן, חזה מהצד אבי. בדיוק, יפה. אוקיי. ובק דאבל בייספ, גב מאחור. אוקיי. ומשולש מאחור. בק לאט ספרד. ואבדומינוס אנד טייז, בטן ורגל. אוקיי, בסדר. ואמינה, ובאמת אמינה, של כל השופטים, כן? אפילו שיש כאלה שחושבים שהם טעו פה ושם, אבל זה גם יכול